שלום לכולם, הפעם אני רוצה להשיב לשאלה הבאה שנשאלתי, איך אפשר לגלות אנשים שקרנים? כשמישהו משקר לך, איך אתה יכול לגלות שמישהו משקר לך? ואני ארחיב את השאלה ואומר שהשאלה של איך לגלות שמישהו משקר לך היא רלוונטית גם לאדם כלפי עצמו. כי גם האדם הרבה פעמים משקר את עצמו. האדם לא מרגיש טוב ומשקר את עצמו ואומר אני מרגיש טוב. או ההפך, בן אדם מרגיש טוב, הוא משקר את עצמו, הוא אומר, אני לא מרגיש טוב. האדם משקר, לא רק שמשקרים את האדם, גם האדם משקר את עצמו. והשאלה היא, זה לא רק איך לגלות שמישהו אחר משקר לך, השאלה היא, זה גם איך לגלות כשאתה משקר לעצמך. ואם אנחנו נרחיב את השאלה הזאת עוד יותר, וניגע עוד יותר בשורש שלה, השורש של השאלה הוא בעצם, איך האדם יכול לגלות שקר? איך מגלים שקרים? מהו גלאי השקר הטוב ביותר בעולם? דיינו איך בעצם לגלות שקרים, והתשובה לשאלה הזאת היא די פשוטה. הדבר שהשקר מפחד ממנו יותר מכל, זה ששואלים אותו שאלות. השקרן מת מפחד ששואלים אותו שאלות. יכול להיות שהוא יעודד אותך לשאול שאלות, אבל הוא לא הסכים שתשאל אותו שאלות עד הסוף. הוא יכול להיות שהוא עוד יעורר אותך לשאול שאלות, אבל יש דברים שהוא נסה להסתיר, אני אגיד, לא, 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 את זה אל תשאל, לא, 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 בזה תאמין לי, בזה תאמין לי, בזה ככה, בזה ככה. הרעיון הוא פשוט. מי שרוצה לזהות אנשים שקרנים, מי שרוצה לזהות מצבים שהוא משקר לעצמו, ומי שרוצה לגלות שקרים בכלל, מה שהוא צריך לעשות זה תמיד לשאול את עצמו שאלה. איזה שאלה? למה? מה הסיבה שאתה אומר שזה ככה ולא אחרת? אוקיי, אתה מספר לי סיפור, למה זה קרה ככה? למה אתה אומר שזה קרה ככה? ולמה זה קרה ככה ולא אחרת? אוקיי, סיפרת לי סיפור שמישהו אמר למישהו ככה, ולמה הוא אמר לו ככה ולא אחרת? אוקיי, כי ככה וככה, ולמה זה באמת היה ככה ולא אחרת? ולמה ככה? ולמה ככה? וכל הזמן לשאול, למה זה קרה ככה? ולמה זה קרה ככה? ומה הסיבה שזה קרה ככה? ובן אדם גם את עצמו, בדיוק אותו דבר, צריך גם את עצמו, לשאול. למה אני רוצה את מה שאני רוצה? למה אני חושב את מה שאני חושב? כי האדם, השקרן הכי גדול בעולם זה האדם. האדם משקר את עצמו. האדם משקר את עצמו בהרבה שקרים. האדם נמצא בגן עדן ומשקר את עצמו, אומר, אני בגיהנום, רע לי. יותר גרוע מזה, האדם לפעמים נמצא בגיהנום, כמו העולם שלנו, והוא משקר את עצמו, אומר, אני נמצא בגן עדן. בקיצור, האדם משקר את עצמו מכל הכיוונים. והאדם, מי שרוצה להגיע לחקר האמת, צריך לא לקבל שום דבר כמובן מאליו. כל דבר ודבר שקורה לאדם בחיים, האדם צריך לשאול את עצמו למה. למה הדבר הזה הוא ככה ולא אחרת? והאדם צריך לזכור, השקרנים מפחדים שתשאל אותם שאלות. וכשמישהו מתחיל להגיד לך, אל תשאל אותי שאלות, בזה אי אפשר להבין, כל מיני דברים כאלה, תדע לך שפה יש איזה משהו שהם מנסים לקמבן אותך. כי האמת לא מפחדת משאלות. לאמת אין מה להסתיר, יש אמת, זאת המציאות. יכול להיות שהיא טובה, יכול להיות שהיא רעה, זאת המציאות. תשאל את השאלות, תקבל את האמת. מי מפחד שיחשפו אותו? השקרן. כי השקרן רק מנסה להיות כמו האמת. ולכן הוא תמיד יגיד לך, תקשיב, זה לא משנה, זה לא חשוב, ינסה להעביר נושא, אתה תשאל אותו שאלה לנושא אחד, הוא ינסה להעביר את, השיחה לנושא אחר, תדבר איתו על איזה נושא, הוא ינסה להגיד לך מילים של תרתי משמע, ינסה לא להעביר מסרים חדים. כי השקרנים לא מעבירים מסרים חדים, לא אומרים לך בצורה חדה מה שהם רוצים. הם מספרים לך כל מיני תחזיות וכל מיני דברים, כמו כל מיני קוראים בקפה, או אסטרולוגים, או כל מיני כאלה, שאומרים לך תחזיות כלליות. תחזית כללית, היום תפגוש מישהו שעשה לך משהו שמח. מבחינה סטטיסטית, רוב הסיכויים שתפגוש ביום מישהו שעשה לך משהו שמח. ואם זה לא יקרה, בסדר, אז הם דוחפים לך עוד כמה דברים כדי שתגיד, או, הנה, אמרו לי פה איזה משהו חכם. בן אדם משקר את עצמו, כי הוא רוצה לאחז במשהו, זה משקר את עצמו. והאדם צריך פשוט לא לפחד, ופשוט לשאול שאלות, ולא לקבל שום דבר כמובן מאליו. כל דבר ודבר שאומרים לאדם, מכל דבר ודבר, ולא רק כל דבר ודבר, אלא כל דבר ודבר שגם האדם אומר לעצמו. אני אחדד יותר מזה, אפילו זה שאדם אומר לעצמו אני קיים, אפילו זה שאדם אומר לעצמו אני רוצה להרגיש טוב. כל דבר ודבר האדם צריך לבדוק אותו. בן אדם צריך לקחת כל תיאוריה שלו ולשאול את עצמו רגע אחד, האם הדבר הזה הוא מחויב או שהוא אפשרי? לדוגמה, אני רוצה עכשיו איזה משהו, האם הרצון הזה הוא מחויב? האם זה מוכרח שאני ארצה את הרצון הזה, או שיש לי אפשרות לרצות אותו ויש לי אפשרות לא לרצות אותו? זאת אומרת, האם קיימת אפשרות במציאות שהרצון הזה לא יהיה נכון? ואם כן, אז למה אני רוצה את הרצון הזה ולא ההפך? אולי בכלל אני צריך לרצות את ההפך.
הדבר של הסבל של האדם שנובע, הסבל של האדם נובע מכך שאדם רוצה להרגיש טוב. ואני צריך לשאול את עצמו, האם הרצון שלי להרגיש טוב הוא מחויב המציאות? הרי באותו מידה יכולתי לא לרצות להרגיש טוב, וממילא הייתי מרגיש טוב. לא, בן אדם לא צריך לקבל שום דבר כמובן מאליו, אפילו לא את הרצון שלו להרגיש טוב. בן אדם צריך לבדוק כל דבר. למה אני רוצה להרגיש טוב? למה חשוב לי בכלל להצליח בחיים? כי ככה וככה, רגע, ולמה זה עצמו חשוב לי? כי ככה וככה, רגע, ולמה זה עצמו חשוב לי? מה הסיבה? לא לקבל שום דבר כמובן אליו, כי השקר מטעה את האדם, הוא עושה לו הרבה הטעיות. קודם כל הוא מניח איזה הנחת יסוד, ועליה הוא בונה עוד הנחת יסוד, ועוד הנחת יסוד, ועוד הנחת יסוד, וכך הוא מטעה את האדם בכל מיני שקרים, בכל מיני דמיונות. והאדם צריך לזכור, שקרנים מפחדים משאלות. והשאלות שצריך לשאול הן לא סתם שאלות של תספר לי מה קרה, שאלות שתסביר לי למה זה ככה ולא אחרת, תשכנע אותי שזה ככה ולא אחרת. אתה אומר שזה ככה? אולי ההפך נכון, לא רק אולי אתה טועה, אולי ההפך של מה שאתה אומר נכון. אתה טוען איזה טיעון? אולי ההפך של מה שאתה אומר זה נכון. עכשיו הילד בא לאמא שלו, אומר, אמא, הוא התחיל איתי. רגע, אולי אתה התחלת איתו בכלל? מי אמר שהוא התחיל איתך? אולי אתה התחלת איתו? והשקרנים המקצועיים, השקרנים המקצועיים, מה שהם עושים, הם לוקחים את הסיפור, הופכים אותו לגמרי, ואז עושים, ואז מוכרים לך אותו. זאת אומרת, ילד לדוגמה יכול להתחיל עם אח שלו, ואז ברוצה אמא שלה יגידו התחיל איתי. זאת אומרת, לא, הוא לא יגידו פגע בי, הוא עוד יגידו התחיל איתי. זאת אומרת, הוא לוקח את הסיפור, הופך אותו, ומנסה להטעות. אבל אם האמא תמימה, או במילים אחרות לא חכמה, או במילים אחרות לא מרוכזת, ולא משנה, או מבולבלת עם עצמה, אז היא אומרת, כן, מה זאת אומרת? וכי הוא ישקר עליי שקר כל כך גדול, הרי הוא לא סתם אמר שהוא פגע בו, הוא אמר שהוא עוד התחיל איתו. כן, כן, אבל אולי השקר כל כך גדול, אולי ההפך זה נכון, אולי בכלל היה פה מצב הפוך. בן אדם צריך לזכור על כל דבר ודבר לשאול, אולי ההפך זה נכון, אני בטוח שהדבר הזה טוב, אולי ההפך זה נכון, אולי הדבר הזה זה רע. אני חושב שהדבר הזה רע, רגע, אולי הדבר הזה זה טוב. עכשיו נכון שהדבר הזה כאילו יוצר ספקות מה זאת אומרת, אז אני לא אהיה בטוח בשום דבר וכו' וכו', אבל אדם צריך לזכור, בנקודת האמת אין ספקות. הספקות לא נובעים בגלל שאתה שואל את השאלה. הספקות נובעים בגלל שאתה לא יודע את האמת, כי מצד האמת, או שהדבר הזה טוב, או שהדבר הזה רע, או שהוא לא גם טוב וגם רע, אבל צריך לדעת את זה בוודאות. הספקות הם לא בגלל שאתה שואל שאלות. הספקות שיש לך שגורם לך להרגיש רע, השאלות גורמות לאדם להרגיש רע, הוא שואל שאלות, הוא מרגיש רע. אבל מה שגורם לך להרגיש רע זה לא השאלות, זה שאתה רחוק מהאמת. כי אם היית בנקודת האמת, אם באמת היית מבין את האמת, לא היה לך בכלל שום שאלה, לא היית שואל אם זה מחויב או לא, כי היית יודע אם זה מחויב או לא, לא היית שואל אם זה טוב או רע, כי היית יודע אם זה טוב או רע. ובן אדם לא צריך לקבל שום דבר כמובן מאליו, עד שהוא מגיע לשורש, עד שהוא מגיע לשכל מסוים, שבו הוא לא יכול לשאול אולי ההפך הוא הנכון. זאת אומרת, יש תפיסת מציאות מסוימת, שנניח שנשאל, אולי ההפך זה נכון? נכון, גם ההפך נכון. זאת אומרת, יש שכל מסוים, שגם ההפך שלו זה הוא בעצמו. יש שכל מסוים, ומי שישאל את עצמו מספיק פעמים את השאלה, מי אמר, למה, מה הסיבה, אולי ההפך זה נכון, הוא בסוף יגיע לשכל מסוים, הוא בסוף הבין את המציאות בצורה מסוימת, שכשהוא ישאל את עצמו רגע, ואולי אני טועה לגמרי, הוא יגיד נכון, אבל גם זה יכול להיות. וזאת אומרת, כי גם ההפך של הדבר הוא כמו הדבר עצמו, ואז האדם מגיע לדבר שנקרא מחויב המציאות. ולסכם ונאמר, הדרך לגלות שקרנים זה על ידי שאלות, ואת השקרן צריך להכות אותו בשורשו. לא רק לשאול אותו שאלות כלליות, לשאול אותו שאלות לשורש, הוא אתה מביא טיעון, בוא נניח ההפך, עכשיו תוכיח שזה לא ההפך. אתה מספר את הסיפור, אני עכשיו רוצה להבין, אולי בכלל ההפך הגמור של מה שאתה אומר הוא הנכון, אולי ההפך הגמור הנכון. לא סתם שאתה לא צודק, אולי בכלל ההפך המוחלט הוא הנכון. ומי שיעשה את זה מספיק פעמים, אז הוא יגיע לנקודת האמת האמיתית, ואז כבר בתוך תוכו הוא יהיה סוג של lie detector, בתוכו הוא כבר יהיה גלה אמת. כשמישהו יגיד לו משהו, הוא ישר ידע לזהות אם האדם הזה דובר אמת או לא. והדרך, איך שאמרנו, זה על ידי לשאול שאלות. שאדם ישאל את עצמו מספיק פעמים שאלות, עד שהוא יבין את המציאות באמת, ואז הוא יגלה והוא ידע באמת להבדיל מה טוב ומה רע ומה אמת ומה שקר. ושיהיה לכולם המשך יום טוב. תודה.